בנית לך מגדלים, למה הכל בגללי? מאמה מה הולך אצלך בלב? מאמה אצלך בלב? יורדים ועולים, למטה למעלה כמו מעלי. מאמה מה הולך אצלך בלב? מאמה אצלך בלב? את לפעמים קרה ולפעמים חמה, כי פעם התרופה ופעם החלה, כי בא למלחמה ואני לא מבין על מה. עם כל החברות שלך פתחת עליי חמל. את לא סומכת עליי, אני לא סומך עלייך, כי את לא יציבה, תרללת כל יומיים. גם ככה שנינו מחביאים את הרגשות בבוידם, וואלה קשר מסובך כמו השיער שלי בבוקר. איך בכיתי כל היום, בכית לי כל הלילה, גם וסיכמנו שלא תבוא, אז איך בסוף בכל זאת בא? וואלק סובבת לי את הראש, רספקט, נגמר לי המקום בדיסקט. אני ואת זה ביג מיסטייק, און אנד אוף, יום אחד פאוז, יום פליי, יום אחד סבבה, אבל יום אחרי בנית לך מגדלים, למה הכל ביג